שלום לכל הצופים היקרים, לי קוראים ריטה ואני אראה לכם מפות איך לעשות וגם כאילו לשחק. אז נשחק מפת פארקור או מפת דרופר. אנחנו נסתכל עכשיו. רגע. זהו. עכשיו אני אראה לכם איך עושים, וזה הטאבלט. נכנסתי למשהו. אוי. עכשיו אני אראה לכם, מצטערת אם רואים את השטש, זה דברים ככה. אז הנה מפות שמהם אני עושה, והנה מיינקראפט. יש כאן שרת אחד שזה שלי ושל חברה שלי, אז לא נשתמש פה, נשתמש במפה. נסתכל ממש. אם אני מטושטשת מצטערת. אז אנחנו נבחר את המפה. דקה, אני מחפשת. יש פה טובה. טוב, לקחת את המפה הזאתי, יוצאים והולכים למיינקראפט. והנה המפה יוצאת כאן, תלחץ והנה, אנחנו בתוך עיר כזאתי מוזרה, ולמה יש לי שתילים ביד? מוזר. אנחנו לא נשתו אותו. מה יש לי עוד? סנדר. אוי! נשתו ללכת כאן, ללכת כאן, ללכת כאן. מה זה? אחת. טוב, המפה הזאת עושה המון לייקים. אני סתם מבזבזת דברים. זהו. כן, ומי ששמעתם עכשיו זה היה רוני. והנה יש כאן דלת ורשום כאן No one zeros IL. רונן שקט, רונן די, תתנו. הנה הוא נכנס, והנה רשום כאן You son of אוף. מה זה בזאתי? ריק, זה סתם מילה שמצאתי במפה. והנה, כאן אתם רואים. טוב, אז כאן יש את הבלוק הזה ועוד בלוק שכאילו שזה מחשב. זה יפה. אז זה מטבח. כאן זה מטבח עם זה. רונן, תהיה בשקט. אני מסבירה להם. כאן יש ספה וטלב. איזה פתיחה. כאן זה ספה ושם זה טבע. זה מוזר. די רונן. עזבו אותו. כאן סתם שט. לא שם.
כאן עוד מחשב, משהו. יואו, אהבתי. כאן אמבטיה. למה? איפה שאני יש תיבות. לא, אבל אני לא יכולה לפתוח אותם. לא. וכאן, כאן זה חדר שינה, וכאן זה כל הדברים האחרים. אז עכשיו אנחנו נלך להבא. משהו הבא. ונחפש בדרך גם את רונן. עכשיו. הנה, יש כאן בית. טוב, ניכנס לבית עכשיו. גם את זה מקודם הייתה תיבה ריקה. הנה, כאן זה ספה. ספה. הנה טלוויזיה. מה זה כאן? עוד אמבטיה. יש כמה. חדר שינה כזה. כאן סתם מדפים כאילו שזה ארון. כן. הנה מרפסת. בואו נצא משם, מכאן. כאן זה מוזיקה. עוד חדר שינה. נראה לזה לשתיים. יואו, אין כאן תיבות. בואו נרד. הנה שולחן אוכל. מה? בסדר. אבל בלי מים. הלכתי. כן, הלכתי לאמבטיה. זה יפה, זה כאילו, אפשר לשבת כאן, ככה בונים אצלי במיינקראפט. מוזיקה. מה? דקה נסתכל מבחוץ. איפה אתה החצייה? כאן. נו. מה זה כאן? לא, כלום. הוא מת. כן, אבל עכשיו הלכתי ממנו. הלכתי לתוך בית לבן. בית לבן? כן. בית לבן כזה ארוך? כן, כמו מלון. רוני מנסה לחפש אותי וגם אני. Welcome. טוב, אני נכנס. שלום רונן, הנה רונן, הנה רונן. מה? 8:10. מה אכפת לי, רונן? כאן זה אבטיחים, בואו ניקח אותם. די. רשע. מה תופסת במוח שלך? תפוס. כאן זה חדר, זה מלון, וכאן זה החדר, כאילו של המזכירות. מה? זה החדר של המזכירות, וכאן זה חדר שינה. אוי רון, תסתכל איזה יפה כאן. תסתכל כאן זה חדר שינה. מה זאת אומרת יאללה? זהו?
טוב חברים, תודה רבה שהייתם, ועד שנחזור נעשה עוד סרטון. אז תודה רבה שהייתם, אני הייתי ריטה אוהבת דיימונד, וזה היה רונן. רונן? זה משנה, הוא לא אוהב. די! טוב חברים, תודה רבה, אני הייתי ריטה, וזהו. אז יאללה ביי, תודה רבה שהייתם. תעשו לייק וסאבסקרייב לרשום לערוץ, שזה אומר, ולאללה, יאללה ביי.